שלום, זה יום מדריך קצר איך בעצם להוציא את הקפיץ שבעצם גורם לשלט לתנועה כזאת. זה לא כל כך שימושי שזה יהיה אפשרי ברחפני מרוצים, בגלל שאתה לא רוצה שהרחפן יתחיל בעצם מאמצע הסטיק כמו בפנטום. זה מאוד מאוד פשוט, ראיתי סרטון ארוך ביוטיוב שבעצם מסביר איך לעשות את זה, אז ממש בקצרה. כל מה שצריך לעשות זה בעדינות להוציא את הגומיות שבצדדי השלט. מתחתם יהיו 4 ברגים, וצריך להוציא אותם פה, פה, פה ופה. לאחר מכן בעדינות יש לפתוח את השלט בצד ימין, ואז צריך בעצם להבריג החוצה את הבורג שנמצא פה. זה הדבר היחידי שצריך לעשות, לא צריך שום דבר אחר, לא צריך לנתק שום כבלים, רק להבריג החוצה את הכבל הזה, את הבורג הזה, וזה הכל. ואפשר לשמור את החלק למקרה ואי פעם תרצו להשתמש בקפיץ, לא נראה לי שתצטרכו את זה, אבל עדיין זה יהיה לכם אפשרי. לאחר מכן כל מה שצריך לעשות, לשים את כל הברגים חזרה, וזה הכל.